היום אנחנו רוצים לדבר קצת אקטואליה עם הלכה. ביום ראשון האחרון, לפני יומיים, היה הפגנה של חרדים. ואם זה מוצדק ההפגנה או לא, אם זה היה הפגנה חוקית או פיראטית, זה לא הנושא. אבל מה שתועד שם בעיניי היה חמור ביותר. הייתה איזה חיילת מג"ב ניקית אחת שנטפלה לבחור ישיבה שישב על הרצפה, אני לא יודע, אולי היה בן 16, 17, 18, ילד צעיר, ופשוט דפקה בו מכות עם בעיטות. עכשיו לא משנה כרגע מה היה שם, אבל עצם זה שאת מרביצה ונטפל, היא נטפלה אליו. הווידאו, חצי מדינה ראתה אותו, וגם אני ראיתי את הווידאו הזה. הוא ישב על הרצפה, הוא לא התגרה בה. והיא באה והתעצבנה והרביצה לו ודפקה בו בעיתות. אז אם הוא היה מתחיל איתה עוד מילא, אבל היא באה עם הנעלי פלדיום שלה ודפקה בו בעיתות. ואחריה איזה חייל מג"בניק חבר שלה נכנס לעצבים, והוא התחיל להרביץ גם מול החרדים שהיו שם על הרצפה, על הכביש. ואז איזה שוטר אחר הרגיע אותו ולקח אותו לצד ולחש לו משהו. מה אני אגיד לכם? המחזות האלה לא יכולים להתקיים אחרי השבעה באוקטובר. לא יכולים להתקיים. האפליות הקיצוניות שאנחנו רואים ביחס בין הציבורים במדינה הזאת הוא פשוט שערורייתי בכל אמות מידה שהן. לא יכול להיות המציאות הזאת שבהפגנות של חרדים, הפגנות של אתיופים, הפגנות של מתנחלים משתמשים בכוח מופרז, והפגנות בקפלן, הפגנות של שמאלנים או ערבים, לא עושים את זה. זה לא מדינת כל יושביה. ולראות את האפליה הבוטה, זה כל כך צועק לשמיים. במעצרים המנהליים של מתנחלים ביחס לערבים, בהתנהלות של המדינה ביחס למקומות הקדושים וביותר לציבור החרדי, הוא פשוט שערורייתי הפקרות שמישהו צריך לתת את הדעת על זה. איך המפכ"ל של המשטרה יתייחס לאירוע? זה יבוא בחקירה. כן. אני רוצה לראות שהייתה דופקת מכות בשמאלני או בערבי, אם לא היו בועטים בה מהצבא, עם הדחה ועם נזיפה. אבל זה לשמאלנים, חס ושלום, ששמאלני, שהם עושים ונדליזם בצורה שערורייתית בתל אביב. לכו תראו מה הרסו, בתים, צמחייה, פחים, מה שרוצים עשו, ולא ירביצו להם. אבל לחרדים, הם השק החבטות של המדינה, אפשר לחבוט בהם. למתנחלים, אפשר לחבוט בהם. אתיופים עשו הפגנות, אין בעיה. עכשיו אם זה היה רק לגבי הציבורים האלה, אז בואו תגידו שכאילו אני בא להגן על הציבור החרדי כי אני משלהם. אבל גם הציבור הדתי-לאומי לא זוכה מספיק לבמה. כל הציבור החרדלניקי, אני רוצה לשאול אתכם, אתם חושבים שהשמאלנים אוהבים את החרדלניקים? אני שואל, הם אוהבים את הציבור הדתי-לאומי שהוא משרת בצבא? אם זה נכון, איך יכול להיות 75 שנה המדינה הזאת קמה ולא היה רמטכ"ל אחד עם כיפה? אני מדבר על דתי לאומי. רמטכ"ל אחד. ראש ממשלה אחד לא היה דתי לאומי. לא, אני לא מדבר על ההוא עם הכיפה של פלאפל. אני מדבר באמת. דתי חרדלניק. איך יכול להיות 75 שנה לא היה מפכ"ל במשטרה חרדלניק? שופט, ראש מוסד, ראש שבק, ראש מודיעין, נשיא, פרקליט המדינה, אף אחד לא קיבל חרדלניק אחד את התפקידים האלה. מה, זה לא אומר משהו? הרי הם משרתים בצבא, והם בדרך כלל הכי פייטרים. זה לא תל אביב עם יפה נפש שאומר לך, אני לא רוצה להחזיק נשק בגלל תואר המידות שלי, זה מטריד אותי, זה מפריע לי, אז אני לא רוצה להתגייס. ופטורים הם מקבלים על ימין ועל שמאל. אני מדבר על חרדניקים ששרתו בדובדבן, שרתו בגבעתי, שרתו בנחל. למה הם, אף אחד מהם לא קיבל שום תפקיד בפירמידה? מה קרה בראש הפירמידה? מפכ"ל, פרקליט,
פרקליט המדינה, נשיא, ראש ממשלה, שופט, ראש מודיעין, ראש מוסד, ראש שבק, רמטכ"ל, שום אחד לא קיבל אפילו עם כיפה. דתי, אני מדבר איתכם על דתי אמיתי, לא כל מיני כאלה שהם חילונים עם כיפות, כי יש ככה. ואני ראיתי לו, שבוע שעבר, מה זה לא מזמן, שבוע שעבר ראיתי איזה אחד עם כיפה, אמר לי הרב, חוץ מהכיפה אין לי כלום, אין לי כלום יהדות. אמרתי לו, אז למה אתה שם כיפה? הוא אומר לי, זה בסטייל. בסטייל. אני לא מדבר על כאלה שקיבלו תפקידים והם חילונים עם כיפות. אני מדבר על חרדלניקים שיש להם יראת שמיים אש, ויש המון כאלה. למה הציבור הדתי-לאומי לא שואל את עצמו איפה אנחנו מתברגים בתוך החברה הישראלית? עד רבה, דפקו אותם בגוש קטיף מה שעשו להם, באו מגבניקים בחיילים ודפקו מכות לבחורות בתוך המקום שהן צריכות ללדת, עשו אותם הכרות. אתם יודעים כמה סיפורים יש לי מגוש קטיף רק? ואיפה הציבור הדתי-לאומי? למה הוא לא קם? למה הוא לא מתמרד? הוא חושב שהשמאלנים אוהבים אותנו. אתה רואה את הכיפוח שיש לך פה, קבוצה קטנה שהיא נותת הטון. היא המחליטה. הם יושיבו את מי שהם רוצים להושיב, הם יסדרו את מי שהם רוצים לסדר, ומי שבא להם טוב, יורידו אותו. הערב רב צעקו למשה רב, לאהרון, קום! עשה לנו אלוהים אשר הלכו לפנינו, כי זה משה האיש אשר אלינו מארץ מים, לא ידענו מה היה לו, אותו אחד שאלה אותנו מארץ מצרים. עכשיו אנחנו רוצים, אמר להם חכו, סתן לשוויה, עוד מעט הוא יבוא, חכו. הוא אמר 40 יום, אז ספרו עוד יום אחד. הם לא ידעו בדיוק מאיפה לספור את ה-40 יום, אם מהרגע שהוא הזיז את הראש, מהרגע שהוא עלה להר, מהרגע שהוא אמר להם עוד 40 יום אני חוזר. אז מה הם עשו? הם אמרו, עבר 40 יום. אמר להם, חכו לו, עבר מעט לעט. אמרו לו, די, עכשיו אנחנו רוצים. למה אתם ממהרים? החיפזון מהשטן, למה אתם ממהרים? לא, אנחנו חייבים עכשיו אלוהים שירדו לפנינו. לא מסוגלים, אנחנו צריכים אוויר לנשימה. איפה משה לא ירד? מה קרה? אתם רוצים את משה? יש לכם איזה קושייה? בקצות החושן, קושייה בשולחן ערוך. מה אתם רוצים את משה רבנו? אלא מה? לא היה אכפת להם משה רבנו. הם רצו אלוהים אשר ילכו לפנינו. זה מה שהטריד אותם, אלוקות? זה מה שבער בהם? בחלומות הלילה. ויש כמעם, אהרון רצה להרוויח זמן, אמר להם תביאו לי את הנזמים, את התכשיטים של הנשים, הוא ידע, אישה לא מוותרת על התכשיטים שלה בקלות, מעלת לעבודה זרה, אומרת הגמרא, הם תלשו את הנזמים ואת את האוזניים, מהאוזניים של הנשים שלהם, והביאו את זה לעבודה זרה. כך תעשה לנו אלוהים. ויצא העגל הזה, ואהרון הצדיק לא ידע מה לעשות, אמר חג לאדוני מחר. למה? הוא אמר בין כך ובין כך יבוא משה רבנו יעשה פה סדר, אני לא יכול עכשיו, אז בוא מחר. הוא לא, אומר הזוהר קוף צדי ג' זוהר כתסה, חג להוויה מחר, לא לעגל. כי הוא קיווה שמשה רבנו ירד ויעשה פה סדר. ומה קרה? וישכימו העם, אומר רשי שמה, וישכימו מעלת לעשות רע, התעוררו בנץ. וישכימו העם, ויעלו עולות וזבחים, כאילו הם באמת רצו עבודה זרה, אבל מה הם באמת רצו? ויקומו לצחק. רשי כותב, מה זה לצחק? גילוי עריות שפיכו דמים עבודה זרה, זה מה שהם רצו. גילוי עריות שפיכו דמים עבודה זרה, אחרי הטקס הממלכתי דתי, הטקס האומנותי, ויקומו לצחק. מה הם באמת רצו? גילוי עריות שפיכו דמים עבודה זרה. ומה הם הציגו? אלוקות. אנחנו אנשים רוחניים, אנחנו אנשים נאורים, אכפת לנו מהמדינה, אכפת לנו מהעם, אבל מה הם באמת רצו? גילוי עריות שפיכו דמים עבודה זרה. לא היה מעניין אותם כלום, ועוד במדרש מובא מחלוקת מתי חשבו לעשות את העגל. יש אומרים ברגע שאמר להם משה, אני חוזר עוד 40 יום, אמרו נעשה עגל. נסנדל את כל הנסיעה שלו לחול, ואנחנו נסדר שנעשה כבר עגל, אל תדאגו. יש מי שאומר, ברגע שפנה משה רבנו, רק אז הם אמרו נעשה עגל. רבי מאיר אומר, אומרים בפה נעשה ונשמע וליבם לעגל. כשאנשים רקובים מבפנים רעים וחטאים, יציגו לך אידיאולוגיות נאורות, כל מיני מסכנים, סיועים הומניטריים, יבואו יציגו לך את הכל, אבל ליבם לעגל, מה אכפת להם הם?
זה מעניין אותם באמת, ליבם לעגל. ומה הם רוצים באמת? גילוי עריות, שפיכות דמים, עבודה זרה. וחור, בנה של מרים, לא רצה לעשות להם עגל. לא רצה. אמר להם, מה? זה עבודה זרה, הגמרא אומרת במסכת פסחים דף חפה יעריג ואל יעבור, אני לא עושה לכם עגל. אומרת הגמרא, עמדו והרגו אותו, חיסולים. מי שלא בא להם טוב, מחסלים אותו. מה אתה חושב שההיסטוריה עכשיו התחילה? זה הכל משחזר את עצמו, ההיסטוריה חוזרת על עצמה, זה אותה מרב רב, הכל מתגלגל עוד הפעם. מי שלא בא להם טוב, מחסלים אותו. למה שניתן לדתי לאומי חרדלניק שיקבע לנו תתון, נשים אותו רמטכ"ל? למה שניתן לו להיות פרקליט המדינה? למה שניתן לו להיות איזה שופט בבית המשפט? הם קבוצה קטנה שמשה רבנו ניסה לתקן, והקדוש ברוך הוא לא הסכים על ידו, אמר לו לך רד כי שחטא עמך. תראה את העם הזה. זה העם הזה, עד היום עושים בעיות לעם ישראל. מי שלא בא להם טוב, חיסולים. ככה זה עובד, ככה זה הולך. ועכשיו, הציבור היהודי מושפע מהם, כל הגלות הושפענו מהם. בהתחלה הם היו בריונים בבית ראשון שלא רצו להקשיב לחכמים, ובגללם נחרב הבית. ואחר כך בכל דור הם באים בצורות אחרות, בתחפושות אחרות, בדמויות אחרות. היו רפורמים, היו שטינקרים על עם ישראל, בכל דור, בכל דור. והיום בדור האחרון, הכי חזק מהכל. אתה רואה מי ששולט כאן על המדינה, זה קומץ שלא יכולים לקבל בחירות דמוקרטיות. איפה השבע מיליון הלכו לבחירות דמוקרטיות? הוציאו 64 מנדטים ואין מילה אחת למנדטים שלהם. כי הם באים עם הפגנות. והם נותנים את הטון והם שולטים בכל הנקודות מפתח. אז על מה אתה מדבר פה דמוקרטיה? הם רוצים דמוקרטיה. אין כמו הדמוקרטיה. והוא הרס לנו את המדינה, ביבי. ואנחנו רוצים דמוקרטיה. אבל ליבם לעגל. ליבם לעגל, לא מעניין אותם לא דמוקרטיה ולא מעניין אותם כלום. ליבם לעגל. מה הם רוצים? גילוי עריות, שפיכות דמים, עבודה זרה. זה מה שהם רוצים. והם עושים את זה. הם עושים את זה. עם המצעדים שלהם, עם כל מה שהם מתירים בפרסיה, עם ניתוחים שהם מתירים בפרסיה, מעודדים ילדים צעירים לשטויות, להבלים, משחקים להם עם... בשביל מה? להתיר להם עריות בפרסיה, להרוס. כל המגמה שלהם זה להרוס, להשמיד, לאבד, כל חלקה טובה, לא להשאיר סממן יהודי. יש אנשים במדינה הזו לא מסוגלים לסבול יהדות וכיפה ויהודים, לא יכולים לסבול. ואני תמיד אמרתי, האנשים הכי רעים בעולם נמצאים במדינה הזאת. וגם האנשים הכי קדושים בעולם נמצאים במדינה הזאת. מהמדינה הזאת תיפתח מלחמת עולם שלישית. וכולם יודעים את זה וכולם מבינים. ואלה דברים שהיו נראים לנו כל כך הזויים. כל מיני נבואות זעם לפני 5, 6 ו-10 שנים. היום אתם יודעים שהמדינה הזאת היא מגללה תתחיל כל מלחמת העולם השלישית. וזה קרוב ביותר. זה לא איזה חלומות באספמיה. כל האומות יהיו עלינו. אם חזל אומרים זה יקרה. וזה קרוב. אבל מי צית את כל האש? קום, עשה לנו אלוהים אשר ילכו לפנינו. אנחנו רוצים אלוהים. אתם לא אכפת לכם אלוהים, אתם אפיקורסים. למה? מה הם יביאו, יגידו לארון? אנחנו רוצים גילוי עריות. אנחנו לא יכולים להציג את זה במצע הפוליטי שלנו. איך אנחנו נציג את המפלגה שרוצה עריות, שרוצה גילוי עריות, שרוצה שפיכות דמים, שרוצה עבודה זרה? לא. הם יציגו, אנחנו רוצים אלוקות. אנחנו אנשים נאורים, אנחנו אנשים משכילים, מהפקולטה, בעלי מידות. בעלי מידות, לכו תראו בהפגנות שלהם איך הם הרסו את חצי תל אביב. צמחייה, ומה הם לא עשו? מישהו ירביץ להם? אני רוצה לראות שאיזה מגבניקית תעיז לתת בעיטה לאיזה שמאלני אחד אם לא מעיפים אותם מהצבא עם נזיפה. אבל על הציבור החרדי הם יודעים להתנפל. על החרדניקים הם יודעים, על המתנחלים הם יודעים. זה העיקר, מדינת ישראל 75 שנה כאילו באמת כולם שווים. זה שקר. זה שקר. יש פה דיקטטורה, וזה רק עיוור לא רואה את לקרות המפה הפוליטית. איך יכול להיות? לא היה ראש ממשלה אחד ספרדי מאז שקמה המדינה הזאת 75 שנה? מה הולך פה? היה לנו נשיא אחד ספרדי, וגם זה היה לנו פדיחות איתו. עליו נאמר אשר נשיא החטא. מה אתה רוצה? מה זה לא? אני שואל אתכם, סטטיסטית, איך יכול להיות שאף פעם לא היה פה איזה מישהו עם כיפה? אבל באמת, איך יכול להיות? בכל התפקידי מפתח,
איך יכול להיות? אני כבר לא מדבר על בחירת שופטים, שזה הכל נעשה בדיאנה, מה שנקרא בחצר האחורית, אנחנו ממנים את השופטים שנראים לנו, וזה נקרא דמוקרטיה. הממשלה מחוקקת ובית המשפט מבטל, ואלה מחוקקים ואלה מבטלים. אז בואו נבחר כבר שופטים, כל מדינה, ארצות הברית, הציבור בוחר את השופטים. אז רצו לעשות פה רפורמה משפטית, הפכו את כל המדינה, הרי זה היה הטרום של השבעה באוקטובר. בכלל, בשבעה באוקטובר שתפסו את המחבלים ועשו להם תחקירים, הם אמרו, מה הם אמרו? ראינו את המדינה מתפרקת, זה נתן לנו לגיטימציה להיכנס ולשפור אתכם. מה? כל ההפגנות. יש איזה אחד שיושב ומחלק כספים, ברח ממלחמת לבנון, ראינו מעלה בגורלו, והוא זה שמצית את הכל מבפנים. אומר, תעשו אוהלים מסביב לכנסת, אל תיתנו להם. מה זה? מה הולך כאן? למה לא עוצרים אותו בעבור מרידה? לא. ככה זה עובד במדינה. מי שמתאים לנו, אנחנו איתנו. מי שלא, חיסלו את חור. חיסלו את חור. באו לאהרון, אהרון אמר, אם אני לא אסכים, יחסלו גם אותי. ואז לא יהיה להם תקומה בכלל. ניסה להרוויח זמן. ככה זה עובד. ככה זה עובד, היסטוריה חוזרת על עצמה. אין חדש תחת השמש. עכשיו, לא הבנתי איך אותה בחורה, חיילת, מעיזה לתפוס בחור, לדפוק לו מגף ולדפוק לו מכות, ואחרי זה החבר שלה עוד יותר התעצבן משם. מה זה פה, אושוויץ? ומה את חושבת, שאת לא תקבלי עונש? שברגל שלך, שבעתה תקבלי את העונש. חז"ל אומרים במסכת סוטה למדי עמוד א', מה קרה למרגלים? הלשון שלהם התארכה עד הטבור. למה? למה התארכה? כי הם דיברו לשון הרע על ארץ ישראל. אומרים חז"ל, לא סתם זה על הלשון, כי הלשון חטאה, הלשון תקבל את המכה. הבן של רבי שמעון בר יוחאי, רבי אלעזר, אומר את הגמרא בבבא מציעא בדף פ"ד עמוד ב', שיצא לו תולעת מהאוזן. למה? למה דווקא מהאוזן? כי הוא שמע בגנות תלמיד חכם ולא מיכה. אז האוזן הזאת ששמעה ממנה יבוא. חז"ל מביאים שרשרת של דוגמאות, הבאתי אותם כמובן בספר שלי, מרכבות הגמול, מרכבה א', שם הבאתי את כל הסוגיה של בית דין של מעלה, ושם הבאתי הרבה תקדימים שאנחנו מוצאים שחז"ל מענישים מהשמיים עונש פרטי על האיבר החוטא. גם זאת היא עם הרגל שלה, אם היא לא תעשה תשובה ותבקש מחילה מאותו אחד שהוא תלמיד שלומד תורה. לאן הגענו? אתה יודע שמי שלומד תורה, הקדוש ברוך הוא מקפיד על הכבוד שלו יותר? זה לא אני אומר, זה זוהר בשלח סמך דלת עמוד א', קודשה בריך הוא תמה עלבונת צדיקיה יתיר על עלבונה דילה. יותר משתתחילו עם הקדוש ברוך הוא, אני רוצה לראות שתתחילו עם הילדים שלי שלומדים תורה. הם נקראים קדושים, הילדים שלי שלומדים תורה, ואפילו שזה תלמיד חכם צעיר, אבל הוא לומד תורה. אתם תתחילו איתו? והזוהר מביא שם הראיה מן רב עם בנבט, שהיה עובד לעבודה זרה, בפליך לעבודה זרה עובד, והקדוש ברוך הוא שתק, לא עשה לי רב עם בנבט כלום. רק שלח את ידו על עידו הנביא, כתיב ותיבש ידו. פתאום היד שלו התמקמקה. והזוהר אומר, סנחריב חירף וגידף כלפי מעלה, הקדוש ברוך הוא לא עשה לו כלום. רק שלח ידו על חזקיה הנביא, על חזקיה המלך, מיד ויצא מלאך השם ויח במחנה אשור. והזוהר מביא לשם עוד ראיות, תפתחו שם, תראו סמך דלת זוהר ברשת בשלח, שהקדוש ברוך הוא על עלבונו מוכל, אבל עלבון הצדיקים הוא לא מוכל. אתה יודע מה זה מי שמרביץ לאחרים, והוא בכלל לא ראוי לקבל את המכות האלה? חז"ל אומרים יש לו חרם הקדמונים, זה הרמה מביא את זה שיש חרם הקדמונים. מה זה חרם הקדמונים? עד שיועמד לדין, כך כותב הרמה. חרם הקדמונים זה אומר תפילה שלו לא נשבעת בשמיים. חתם סופר חושן משפט קפ"ב, מי שמרביץ לחבר שלו לא מצטרף למניין, לא מצטרף לקדיש, לא מצטרף לקדושה, לא מצטרף לזימון. אם עלה להיות חזן לא עונים אחריו אמן. תראו מה זה, זה הלכות הלכה למעשה. עכשיו זאת היא גם ככה לא מצטרפת למניין, אבל 40 יום לא ישמעו את התפילה שלה? ואותו אחד, אותו מגבניק שגם הוא קיבל את הסעיף, הלך והתפרע עליהם? והיו מקרים בהפגנות פה בירושלים, שבאו אליי אותם אלה שהרביצו להם. אמר לי, זקן, אני יכול להיות אבא שלו ודפק לי מכות. אז איפה ההומניות? בשביל מה אתם עושים את זה? עכשיו אני לא אומר שהחיילים חלילה וחס שהם האשמים היחידים.
יש מישהו שהדריב אותם לקראת היציאה, מה שנקרא תדריך יציאה. ואם אמרו יועמד לדין, אנחנו רוצים לדעת מה עשו לה. שהיא בועטת בחרדים. אז מה אם זה חרדים? אז מה אם זה חרדלניקים? אז מה איזה אתיופים? אבל זה לא יכול להיות במדינה מתוקנת. אתם רוצים, תפזרו אותם. יש משהו מסריח כזה, הסייט המסריחה, איך קוראים לזה? בואש. תוציאו את הבואש, כולם היו בורחים משם. מה אתם חושבים שהיו יושבים על הכביש? למה מכות? לא עם הגרזן. ככה זה עובד רבותיי. ולצערנו הרב, לצערנו הרב, זה יחס לכל הציבור החרדי שמותר לפעות בהם, והלוואי שזה היה נגמר שמה.